המיקרופון שלי נמצא. להתחיל את הישר או שתציגי? אני אציג, מה זאת אומרת? מה, אתה דואג? אין לך מה לדאוג. עלינו כבר לשידור, וכן, ואנחנו ככה בשיחה חופשית. אז עד שככה הכל יעלה ושאנשים יצטרפו אלינו, אני רוצה להזכיר לכם שאנחנו נמצאים ביום שידורים כיפי עם הרבה מאוד מרצים מביז אקדמי. ביז אקדמי זה אתר שהתאגדנו בו כ-40 מרצים, לתת לכם קצת יותר מ-40 קורסים ומעלה, כל הזמן אנחנו מוסיפים קורסים, כדי שתהיה לכם התפתחות גם עסקית וגם התפתחות אישית. המרצים הגיעו לכאן גם כדי שתכירו אותם, גם כדי לספר על הקורס שלהם, ובעיקר, ולספר לכם איך הקורס שלהם יעזור לכם, גם בעסק וגם בחיים. אז אני רוצה להציג לכם את האורח היקר שיושב פה על ידי עכשיו, שי סגל, שלום לך. שלום, אני אקח את המיקרופון, אני רשמי. אקח את המיקרופון, בדיוק. שלום שי. שלום שלום, מה שלומך? מצוין, מה שלומך? נהדר, אנרגיה טובה, מביאים אותי לים הנו של שאלות, יאללה. בדיוק, הפסטורליה שבחוץ, יצאתי לכמה דקות כדי לראות, כדי להריח את הבריזה, כיף גדול, בדיוק, לא צריך לשאול שאלות במקומות כאלה. שי, אז אני קצת מכירה אותך, אבל הצופים בבית אולי לא, בוא תציג את עצמך בבקשה. בשמחה, אני בן 29, מהרצליה, ומה שאני עושה היום, אני עוזר לאנשים להגשים את עצמם בעזרת עסק אינטרנטי, שלהרוויח כסף מהדברים שאתם אוהבים ואתם באמת נמשכים אליהם בצורה כזאת שאתם קמים בבוקר ביום ראשון ואין את יום ראשון היום יש את יאללה עבודה, לא בא לי שבת לנוח, בא לי לעבוד על העסק שלי, את המקום הזה של ההגשמה גם בתוך העסק וגם בתוך הכיף שלכם, שמה שמכניס לכם כסף לבנק. אז אתה בן 29, מהרצליה, זה הבנו. עכשיו תספר, אתה בחור צעיר, פנוי, לא פנוי, תספר קצת. קודם כל אני לא פנוי, יש לי את הנסיכה שלי, שזהו, גמרנו. אז תרגיעו בנות, עכשיו אפשר להמשיך לדבר. מוכר, זהו, גמרנו. זה ננעל. מצוין. יש לך באתר ביז אקדמי את הקורס שנקרא שיווק שותפים. נכון. בוא תספר לנו קצת על הקורס הזה. בשמחה. אז קודם כל המותג שלנו קוראים אפיליאט מאסטרס, אנחנו מתמחים בתחום השיווק שותפים, אני עושה את זה כבר כמעט 7 שנים. בעצם זה מה שגורם לי כל כך לאהוב את השיווק שותפים, הוא שאני עושה מוצרים דיגיטליים כבר משנת 2011, 8 שנים, והחודשים שעשיתי בהם הכי הרבה כסף, זה בכלל התובנה שחבר שלי, לירון צריג, אמר לי, שהוא אמר לי, בונה, אתה מרוויח יותר שאתה משווק אנשים אחרים. בהתחלה אמרתי לו, מה אתה הייתם השטויות שלך עכשיו? אתה, די, יש לי את העסק שלי, זה מה שאני עושה. ולאט לאט הבנתי יותר ויותר, גם מאנשים שלימדו אותי ומתובנות שנפלו לי עוד פעם ועוד פעם, שבאמת רוב הכסף שלי מגיע כשאני משווק אנשים אחרים. כי אני לא צריך להתעסק במוצר, אני לא צריך לדבר עם הלקוחות. כשאני מוכר מוצר שלי, אני צריך לדבר עם הלקוח, אני צריך לתת דין וחשבון, אני צריך לשפר את המוצר כל היום. כששיווקתי מישהו אחר, הבאתי לו לידים ופה זה נגמר. Okay. ירדה עבודה ועלתה הכנסה. זאת אומרת, כשאתה עסוק בשיווק, שזה המקצוע שלך, שזה שיווק, מה שאני יודע לעשות הכי טוב בעצם. אז אתה מתמקצע ואתה לא מתחיל להתעסק עם שטויות כמו נכון. לשפר את המוצר או לעשות עוד מוצרים. נכון. אתה עוסק אך ורק בתחום הזה של השיווק ומתמקצע בו. באני מאמין שלי, בן אדם יכול להיות, הוא לא יכול להיות טוב בהכל. גם הרבה מאוד סדנאות של מנטורים עסקיים שהייתי, אמרו לי, אין בעיה. אתה בעל העסק, תביא לך איש שיווק, איש מכירות, איש ניהול, איש זה. עכשיו, א', אני לא רוצה להיות עסק עם 20 עובדים. אין לי בעיה עם כמה עובדים, לטייל, ליהנות. אני יותר רוצה את הלין, ליהנות יותר מהחיים מאשר להיות משועבד לעסק. ומעבר לזה, בעיקר בהתחלה, אין לבן אדם תקציב להביא את כל העובדים האלה, זה בלתי אפשרי. אז במקום זה אני אומר, בוא תהיה האיש שיווק הזה, שזה מה שאתה יודע לעשות, זה מה שאתה אוהב, מתלהב ממנו, יש לך את הפשן לזה, וזה לא מה שצריך לבוא מוכנים לדעת שיווק, זה אומר שפשוט צריך להיות מוכנים ללמוד דברים חדשים, ובן אדם שכיף לו ללמוד דברים חדשים ושמסקרן אותו ושמבין שהעולם הולך לאינטרנט, יכול לייצר פה רווחים ולהיות ה-one man show של השיווק, שמכניס הרבה מאוד כסף לעסקים, ככה שגם הוא מרוויח, גם בעל העסק מרוויח. זה win-win בעצם לכל הצדדים. תכף אשאל אותך מה בעצם אתה מלמד בקורס, אבל אני רוצה לדבר איתך שנייה על התדמית. התדמית כן. הזאת של שיווק שותפים, זה הרבה פעמים החולצה הזאת שלך, מחרוזת הוואי, כן. זה כאילו, שימו לב, אני בכיף שלי יושב בים ונכנסים לי מיליונים לבנק. זה לא משהו שהוא קצת מעבר לחיים האמיתיים? אני מאוד שמח שאת אומרת את זה, כי אני אוהב לנפץ את המיתוס הזה. זה לא כסף קל, זה לא לחיצת כפתור, זה לא אני יושב בים 4 שעות, אסתכל על השקיעה, בום, נכנס לי כסף, זה לא עובד ככה.
כל ההצלחות הכי גדולות שלי שעבדתי בהם שעה ביום, היה אחרי חודשיים של עבודה מסיבית של 10 שעות ביום, שהובילו לחודש הזה של שעה ביום. אז שאף אחד לא יחשוב שזה, הנה, נופל עליי הכסף מלמעלה. מה שכן, אני מאמין בלהעצים את מה שאני. להעצים את מה שכל אחד, להעצים את מה שאת, את מה שכל אחד שצופה בנו. אם אני עכשיו רוצה להקים עסק כאפילייט, אז מגיע לי בן אדם שהוא מאוד ביישן ומאחורי הקלעים, אני לא אגיד לו, קח מצלמה ותשים את עצמך בפרונט. מצד שני, מגיע לבן אדם מוחצן שאומר, תן לי, אני רוצה, אני לא אגיד לו, תהיה מאחורי הקלעים. אז אני בן אדם של כיף ולייפסטייל. אני אשים חולצה מכופתרת, אבל בתנאים שלי. האחת שיכולה לגרום לי לשים חולצה מכופתרת מסודרת זה חברה שלי. אפילו אמא שלי כבר לא הצליחה. נשמע, לא חייבים בכוח חולצה מכופתרת, רק אני שמחה שדיברת על העניין הזה, שזה לא קורה בלי שאנחנו נעשה פעולות. חד משמעית. בלי שאנחנו נתמקד ונלמד ונעשה בהתחלת עבודה קשה, אז תבוא עבודה פחות קשה. אגב, גם את אומרת נתמקצע ונלמד, אנשים חושבים שזהו, אני מקצוען ופה זה נגמר. גם אני לומד. אני גם היום ממשיך לקנות קורסים בחול, אני טס לסדנאות, אני ממשיך ללמוד כל הזמן. זה בדיוק הסיבה שאני כל כך נהנה מביז אקדמי, כי זה במקום עכשיו לטוס לחול ולנסוע לפגוש את המרצים שחלקם קולגות שלי ואני מכיר, אני יכול פשוט להיכנס למחשב וללמוד עוד דברים כל הזמן. כי אני מכונת ידע, אני לא מפסיק ללמוד לעולם. ואם תשאלי אותי, מתי הייתה התקופה שפיתחתי הכי הרבה תוכן והרווחתי הכי הרבה והוצאתי הכי הרבה, הוצאתי הכי הרבה תכנים כלומר, זה הזמנים שהשקעתי בלמידה, שלמדתי NLP, שלמדתי יותר על פאנלים, על שיווק משפחים למי שמכיר. ככל שאני שם את עצמי בלמידה, ככה אני מאוד טוב בליישם. ככל שאני לומד, אני מיישם את זה בעסק שלי, ואז אני תמיד יכול להמשיך להתפתח. שזה דבר מאוד חשוב, הקטע הזה של למידה הוא לא בא לבד, הוא בא עם היישום. חובה. כן. Okay. אז בוא, תספר לנו עכשיו על הקורס הזה. כן. אני, אין לי מושג, כאילו בשיווק שותפים, אני רוצה לשמוע על מה הקורס הזה, מה הקורס נותן לי, איך אני נכנסת בהתחלה ואיך אני יוצאת בסוף. מעולה. אז קודם כל זה טוב אם את לא יודעת על זה כלום, כי אני מעדיף אנשים שבאו בלי ניסיון. למה? האגו למטה. יש לי אנשים, תלמידים שבאו אליי, אני כבר עושה 4 שנים פה ו5 שנים שם ו2 בזה, ואני המצאתי את האינטרנט, אז למה הצטרפת לקורס? כי אני לא מרוצה ואני רוצה להרוויח יותר. אוקיי, אז אתה עושה כנראה משהו לא טוב, אז בוא תוריד שנייה את האגו ותלמד. מצד שני, אנשים שבאים מאפס הם פשוט באים נקיים ולומדים ומיישמים. ואצלי הם מרוויחים יותר מהר, אני רואה בסטטיסטיקה בתלמידים שלי. אז ככל שמגיעים נקי יותר, ולא עם האגו של אני כבר יודע הכל, ככה מצליחים מהר יותר. עכשיו, מה בעצם מקבלים? שיווק שותפים, המילה הראשונה שלו זה שיווק. אנשים שוכחים שזה הבסיס והמהות. אפיליאט מרקטינג. השיווק זה המהות. כל העניין הזה של השותפים, זה הדרך שבה אנחנו מיישמים את השיווק הזה. מה שאני מלמד בקורס זה את הכלים המהותיים והמאסט, שכל בעל עסק, לא משנה אם דיגיטלי או פרונטלי, כל יזם אינטרנט וכל מי שרוצה להרוויח כסף מהבית בכל דרך שהיא, חייב אותם. אז בוא רגע נסביר את המינוח הזה שותפים, כן. כי זה לא שותפות. נכון. אלא אתה לוקח מוצר של מישהו אחר, ואתה משווק נכון אותו. מאוד. בכל מיני דרכים יצירתיות. נכון כדי מאוד. כדי להביא אליו את הלקוחות, שהוא כבר יסגור את המחירות, בדיוק. שהוא יעשה את העבודה שמעבר... להביא את האנשים המתעניינים. בעצם, נכון? כמו שאני רואה את זה, רוב העסקים, אם אני עכשיו, יש לי מלא פניות בחודש, ועכשיו יש איזה מטפלת שיאצו שרוצה שאני אשווק אותה, ואומרת לי, תשמע, אני יודעת למכור מוצר שיאצו, מי לא רוצה, את יודעת, מתקשרים אליה, היא סוגרת. אבל היא אומרת, אני לא יודעת להביא לקוחות. שמתי 3,000 שקל בגוגל, הביא לי 10 לידים. אני לא אשלם 300 שקל ללקוח, זה לא make sense, לליד, סליחה, ללקוח אפילו. אז מה שאני יודע לעשות זה להביא את הלידים, לידים זה מתעניינים פוטנציאליים למי שלא יודע. כן. Okay. אז אני יודע להביא את המתעניינים, וזה מה שלומדים בקורס, זה איך לפרסם ברמה נכונה. איך לגרום לאנשים להגיד, וואו, אני רוצה לשמוע עוד. וברגע שהוא רוצה לשמוע עוד, היא יודעת למכור לו. זאת אומרת, לפרסם לא רק ברמה נכונה, אלא גם לקהל הנכון. נכון, לדייק. זאת אומרת שהקורס הזה של שיווק שותפים, שיווק אפילייט נקרא mm-hmm. לזה, הוא יכול להיות טוב גם לבעלי עסקים שלא רוצים לעשות את השיווק שותפים, אבל רוצים ללמוד איך לשווק, נכון? ואיך לעשות את הפרסום, נכון. אני אתן לך דוגמה של בעל עסק מעולם האינטרנט. יש לי תלמיד בשם אבי, יש לו עסק באמזון. הוא הגיע אליי והוא קנה את הקורס שלי לפני 8 חודשים בערך, והוא אמר לי, תשמע, אמזון קורס לי. יש לי 1,500 מוצרים, אמרו לי, זה הולך להיות מדהים, אז כך 3,000 מוצרים ישר. הוא נתקע עם 1,500 מוצרים שלא נמכרים, הפסד כסף מטורף. תזרים נוראי שהוא לא יכול לשווק, כי נגמר לו הכסף, כי אין מחירות. והוא פשוט נתקע עם המוצרים האלה. הוא קנה את הקורס שלי במטרה של בוא נעזוב את אמזון, זה לא עובד. 4 חודשים אחרי שהוא הצטרף לקורס שלי, אז מישהו עשה מעל 30,000 שקל בזמן הזה, לא... לא קשור.
בוא נגיד את זה ככה, זה לא סכום רגיל. רוב האנשים לא עושים 30,000 שקל בתוך 3-4 חודשים, הוא עבד ממש חזק והוא שם את הנפש שלו לדבר הזה. ומה שקרה מעבר לזה, זה שהעסק שלו באמזון, לא רק שהצליח, הוא שיפר את השיווק והוא התחיל להבין שהוא לא יכול לסמוך על אמזון, לתורך הדוגמה, אם לאמא שלי יש אופטיקה. היא לא יכולה לסמוך על הרחוב שיכניס לאנשים. אני פותח את הדלת ואני אומר, טוב, הנה, אנשים יגיעו. אני פותח עסק באמזון, אנשים יקנו, מה זה, אמזון. זה לא עובד ככה. אנחנו צריכים להביא את התנועה, לפתוח את העסק זה צעד אחד. להביא את הלקוחות זה הצעד החשוב ביותר. אני יכול לפתוח מחסן באינטרנט ולמכור הרבה יותר ממישהו בדיזנגוף סנטר שיש שם מאות אלפי אנשים בשבוע. אז ברגע שהוא יישם את הפרסום ואת הכלים שהוא למד כאפילייט בעצם, על העסק שלו באמזון, לא רק שהוא מכר את כל המוצרים, הוא הזמין עוד סטוק של 3,000, ופיתח עוד שני מוצרים וכבר הפך לפרייבט לייבל של 3 מוצרים ולא אחד. אז טוב, אז פרייבט לייבל זה אומר שהוא לקח מוצר ידוע ושם עליו את התגית שלו, כן. נכון? אבל זה פוינטה חשובה, זאת אומרת, אתם לא חייבים לעזוב את העסק שלכם בשביל ללמוד שיווק שותפים. אתם תלמדו פה טכניקות שיעזרו לכם מאוד בעסק שלכם. ואולי גם תעשו עם זה דברים שקשורים לשיווק נכון שותפים, מאוד. שגם מהם אפשר להרוויח כסף. אז אם למשל, אני רוצה לתת לך דוגמה, מישהי שעושה שיאצו למדה איך לשווק את העסק שלה, היא יכולה לשווק את הקולגות שלה. יפה, שלא רוצים בדיוק. לשווק, נכון? בדיוק. אוקיי. היא כבר יודעת להביא לידים, עכשיו, מתעניינים. עכשיו, נניח והיא יודעת להביא 300 אנשים בחודש. היא לא יכולה לטפל ב-300 אנשים בחודש. היא תטפל ב-10, 20, 30 שהיא מטפלת, ואת ה-270 שנותרו, היא תמכור לקולגות שלה. ועכשיו היא הרוויחה גם על הפרסום, מה שקרה, היא פרסמה בחינם והרוויחה על זה כסף, והביא לעצמי לקוחות. היא הרוויחה משני התחלים. בוא תסביר לי מה זה תמכור. היא בעצם תפנה אותם לקולגה שלה, ותיקח נכון. ממנה עמלה. נכון מאוד. אוקיי, אז זה העניין. זה, הקטע הזה של למכור לידים, לפעמים יש אנשים שמתייחסים לזה בצורה רגשית, ואומרים, מה זה ליד? ליד זה בן אדם. מה זה נקרא נכון. למכור בן אדם? אני גם רוצה להמחיש, זה לא... מושגים מקצועיים שלפעמים עושים את האנטי, ואני רוצה נכון. לפרק את זה קצת. זה כן. חשוב שאת אומרת, כי אני מאמין שלי, שיווק זה דבר קר. זאת אומרת, אם, בדיוק אתמול הייתה לי שיחה על זה, זה קטע, שיש לי אחד המוצרים שמפרסמים אצלי לתלמידים שלי שאני ממליץ להם לשווק, זה מוצר של קולגה שהוריד את המחיר מ-297 ל-97. ואחד התלמידים שלי אמר, מה פתאום, זה לא טוב, אם כבר אז תוריד ל-150, מה פתאום ל-97? והוא התחיל להתווכח ולהתווכח, ואני אמרתי לו, רגע, העלית קמפיין למחיר החדש? בדקת? עשית בדיקה לראות כמה אני מרוויח פה וכמה אני מרוויח פה? הוא אמר לי, לא, אבל לדעתי, אין פה דעתי. בשיווק יש עובדות. אין לדעתי פה אני ארוויח יותר. אני בודק מה שקורה בשטח. אני כבר 8 שנים משווק. כמות הפעמים שאני אומר, הייתי בטוח שזה יצליח, אבל זה שאמרתי זה סתם, עבד פי 2 יותר טוב. בגלל זה אני כן משתמש במושגים קרים, כביכול של מכירת לידים, כשהרעיון פה זה לא אני עכשיו סוחר באנשים. אדם שישאיר פרטים לשיאצו, אז לי אין יותר מקום, אז את תטפלי, כי גם את עושה שיאצו, אז את תדברי איתו ותעשי לו עד את הטיפול הזה. ואני, שהבאתי את המתעניינת, אני אקבל את העמלה. נכון מאוד. יפה, אז זה איזשהו רעיון עסקי, שאתם יכולים להסתכל עליו בעיניים האלה המאוד, נקרא לזה, מפוקחות, שנותן לכם כלי כדי להביא את הלקוחות, וגם לתת ללקוחות מענה, גם אם אתם פיזית לא יכולים, ב-24 שעות ביממה, לתת מענה לכולם. נכון מאוד. נכון? אוקיי, יופי. אז לומדים בקורס שיטות שיווק. מה עוד לומדים? מה שיטות שיווק, אחד הדברים המהותיים ביותר שלומדים, זה השינוי התפיסתי. אני חושב שאחד הדברים שמבדילים אותי לבין שאר הקורסים שיש בשוק, זה שאני באתי מעולם ההתפתחות האישית. אני מבין שעכשיו אני אקח בן אדם שכיר, בוא נתחיל רגע מהבסיס. שכיר על מה מקבל כסף בעצם? על עבודה שלו במשך שעות מסוים. שעות עבודה. Okay. עצמאי, על מה הוא מקבל כסף? על עבודה. התוצאות. אוקיי. Okay. עצמאי, את יודעת, זה טוב מאוד, את יכולה עכשיו לעבוד 200 שעות, אבל רק עשית דברים של הכנה ולא יודע, בדיקת מיילים ולא הכנסת מחירות, okay, את לא תרוויחי. מצד שני, את יכולה לעבוד 10 דקות ולהרוויח יותר מהשכיר. עצמאי מקבל על תוצאות. עכשיו, ברגע של שכיר נכנס לעולם הזה של היזמות, של אפילייט, של... כי אני רואה את זה עסק ככל דבר. לא משנה אם רואים את זה כהכנסה צדדית, כמשהו על הדרך, עוד 2,000 שקל, או הכנסה מרכזית שתחליף לי את החיים. כל מקרה ומקרה זה עסק. אני מסתכל על זה ממש כעסק. וברגע שאני מסתכל על זה ככה, הבן אדם שהגיע מעולם השכיר שאומר, אני מקבל כסף פר שעה, ועכשיו אני צריך להביא תוצאות, אני חייב להביא אותו לשינויים מנטליים מאוד מאוד מהותיים.
להסתכל על מטרה בצורה נכונה. אחד הדברים החשובים שאני מלמד זה להסתכל איפה אני לעומת ההתחלה, ולא איפה אני לעומת המטרה. בן אדם אומר, אני רוצה להרוויח 10,000 שקל ואני עושה רק 500, מה, זה אוי ואבוי, איפה אני ואיפה המטרה, אני פורש. מצד שני, איך שצריך להסתכל על זה, בואנה, לפני שבוע נדעתי בכלל מה זה ליד, מה זה פייסבוק, מה זה פיקסל, עשיתי 500 שקל מהאינטרנט. לפני שבוע נדעתי בכלל מה אני עושה וכבר עשיתי כסף, בוא נגדיל את זה. כשאני מסתכל לעומת ההתחלה, אני מקבל את המוטיבציה, ואז אני יכול להמשיך. ואלה כלים מהותיים, דוגמה אחת מתוך הקורס שאנחנו לומדים. אז אתה לא מדבר על זה בכלל, זה מה זה שיווק שותפים? זה התפתחות אישית גם. חד משמעית. אוקיי. חד משמעית. יפה. אז אתה מלמד את האנשים איך לקבל את המוטיבציה ואיך להסתכל על הדברים, אתה גם מלמד מה, איך לבחור, מה לשווק? בטח, אנחנו ממש מלמדים איך לבחור את המוצר הנכון. אחד הדברים המהותיים ביותר שאני מלמד, שזו הסיבה שאני כל כך אוהב אפיליאט, אני מאוד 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 מבקש מהתלמידים שלי, לא חובה, כל אחד מה שהוא בוחר, אני מאוד מבקש מהם לשווק מוצר שהם אוהבים ומאמינים בו. לשווק משהו, יש לי בחורה שיש לה ילד חדש, שווקים מוצרים לאימהות לתינוקות. יש לי בן אדם שיש לו כלבים כל החיים, תשווק דברים שקשורים לכלבים. זה היופי כאן שאתה יכול לעשות כסף ממה שאתה אוהב. זה היתרון הכי גדול. זה נפלא מה שאתה אומר, שאפשר לבחור את התחום כן. וגם להתחבר אליו רגשית, למרות שאתה אומר ששיווק זה דבר שהוא ויש כסף, תני להגיד לך, אנשים אומרים, אין כסף בתחום הזה, יש כסף בכל תחום. אם משווקים נכון ועושים את זה נכון, יש כסף אחד התלמידים שלי מוכר פולי קפה בארצות הברית. כאילו, והוא עושה מזה כסף מאוד יפה. אז זה מה שרציתי לשאול אותך, האם מדובר על שיווק שותפים בארץ או בכלל בעולם? זה גם וגם, כל אחד מאיפה שהוא מגיע. בוא נגיד, יש לי תלמיד שהאנגלית שלו ברמת My name is, אז הוא עושה רק בישראל, למרות שהוא כבר עשה מעל 25,000 שקל, אז אני אומר לו, בן אדם, קח את הרווחים, תלמד אנגלית, תלך גם לבינלאומי. יש לי אנשים שמיד הולכו ואמרו, אני רוצה את הבינלאומי. זה כל אחד לאן שהוא רוצה. ואיך, נגיד שהבן אדם יודע אנגלית, איך הוא משתלב בשוק הבינלאומי? אני ממש מסביר, למשל, אני אתן לכם טיפ למי שקצת מכיר, לא להתחיל בקליקבנק, לא להתחיל שם. זה קליקבנק, למי שלא מכיר, זה אתר שיש שם, לא יודע, רמי לוי פי 4 של מוצרים דיגיטליים, מאות אלפי מוצרים, העניין הוא שהתחרות שם הכי גדולה בעולם. אז בן אדם בלי ניסיון שבא עכשיו לשחות עם הילדים הגדולים, הוא בא עם קורקינט שיש כולם נוסעים עם פורש, ברור שיעקפו אותו והוא לא יראה כסף. יעקפו אותו, ידרסו אותו. ידרסו אותו. אז אני מסביר ממש איך למצוא את זה בגוגל ובתוכניות קטנות, ואוף מרקט מה שנקרא. אוקיי. אישית גם אני מאמין שלפנות לעסק קטן ולהגדיל אותו מ-20,000 ל-40,000, יותר מעניין אותי מאשר לפנות לחברת ענק כמו אקספידיה ולהגדיל אותה מ-200 מיליון ל-201 מיליון. אני יותר אוהב לעבוד עם העסקים הקטנים, יש לי שם יותר מסע ומתן, אני מרוויח עכשיו הרבה יותר עמלות, ויש לי גם רגש. אז בוא תספר לי, כשאנשים לומדים את החומרים שלך, איזה שינוי זה עושה להם בחיים? וואו, יש לי כל כך הרבה דוגמאות, כאילו, בוא ניקח את טל ויזל. בן אדם בן 22 כזה, אחרי צבא, הוא אמר לי, תשמע, יש לי חלום לטייל בעולם, אבל אני חייב כסף בזמן הטיול. אז הוא נרשם לקורס אפילית לפני משהו כמו חצי שנה, תוך 4 חודשים הוא כבר עשה עמלה של כמעט 10,000 שקל. וואלה. לקח את כל ה-10,000 האלה, טס לחול, הוא כבר חודשיים בחול. בזמן שהוא בחול, הוא ממשיך לשווק. עכשיו לפעמים הוא אומר לי, תשמע שי, סורי שלא עניתי, הייתי שבועיים בלי אינטרנט. ברמות הקיצוניות האלה, זה כאילו הוא כבר נהיה כמעט קלישאתי. Okay. הוא פשוט מטייל בעולם ועושה כסף תוך כדי. זאת אומרת, זה עושה שינוי רציני, בן אדם שרגיל, אתה יודע, אחרי צבא, הולכים לעבוד עם משכורת, מתחילים עם כמה אלפי שקלים. נכון. אתה אומר שזה שובר את הקירות זכוכית האלה. זה לא רק שובר את הקירות זכוכית, גם... בוא נגיד, העדויות הכי גדולות שאני מקבל, שהכי מרגשות אותי, יותר מהכסף, זה אנשים שאומרים לי, תקשיב, אני כבר 10 שנים חולם להחליף מקצוע, ובזכותך, בזכות הקורס שפתח לי את הדלתות האלה, אני סוף סוף מתפטר מעבודה ועושה את מה שאני באמת רוצה. זה לשינויים הקטנים האלה, לשינויים האלה של להאמין בעצמך, לעשות את מה שאתה רוצה, ללכת בדרך שלך, להרוויח את הכסף עם מה שאתה אוהב. כי השיווק שותפים זה כלי וזה פתיח לעולם העסקים בכל תחום שרק תרצי. מקסים. תגיד, כמה שעות צריך להשקיע בשיווק שותפים כדי להתמקצע? מעולה. מההתחלה. שאלה מצוינת, התשובה היא כמה שצריך. אוקיי. אני שונא את הסיסמאות של תשב שעה ביום ושער היום תהיה במרין, די. צריך לעבוד כמה שצריך לעבוד. אני אתן לך, יש את שי האפילייט ואת שי בעל העסק. אני הרי גם עושה אפילייט בעצמי. שזה מאוד חשוב, אגב, ללמוד עם מי שעושה. אני בעבר קניתי קורסים מאנשים שהפסיקו לעשות, וגיליתי שהטיפים הם... אנטיקות. קצת מתקופת הדינוזאורים. אוקיי. אז
שי האפילייט, לצורך הדוגמה, את אתמול עבדתי 42 דקות בערך על האפילייט, ושלשום לעומת זאת, אני עבדתי 4-5 שעות על האפילייט. אז זה מאוד משתנה, כי שלשום אני העליתי מוצר חדש שאני משווק, של איזשהו קולגה, והייתי צריך להכין סרטונים. אגב, למי שלא מבין איך זה עובד, אז אני קודם כל בוחר מוצר, מה אני רוצה לשווק. למשל, אני רוצה עכשיו למכור טושים מחיקים כאלה. כאלה שאני רוצה עכשיו להתחיל לשווק ולמכור, אני מקבל על זה עמלה. על השלב הראשון זה לבחור את המוצר. עכשיו אני צריך מה שנקרא קריאייטיב בשפה המקצועית, זה נשמע כזה פלצני. תמונות וסרטונים לשווק את המוצר. אז בתור מתחיל אני אומר, קחו, אני מכין בשבילכם דברים, בעל המוצר מכין בשבילכם דברים, קחו את מה שמוכן. אני, בשלב המתקדם יותר, מלמד גם איך ליצור בעצמכם את המוצרים האלה. אז שלשום אני הכנתי תמונות, הכנתי סרטונים, צילמתי, ערכתי, הרמתי, בניתי קמפיינים בפייסבוק. אגב, אתם יכולים גם לבחור האם לפרסם את עצמכם או להישאר מאחורי הקלעים. זה לא מהפרופיל האישי שלכם, כמו כל הקרציות האלה ש... היי, רוצה לשמוע הזדמנות עסקית? לא, זה לא זה. זה הרבה יותר מקצועי, זה הרבה יותר כיפי שהלקוח נהנה מהשיווק הזה ולא מתעצבן מההודעות ששולחים לו. כן. אז שלשום הרמתי מוצר חדש, עבדתי 4-5 שעות. אתמול כל מה שהיה לבדוק זה רק שהקמפיינים רצים טוב, עבדתי 3-4 שעה. יפה. הממוצע בתור התחלה, חודש, חודשיים ראשונים, זה 2-3 ביום. זה הממוצע. כדי גם ללמוד? גם ללמוד וגם ליישם, כן. אוקיי, יפה. אז 2-3 ביום. בכמה חודשים הראשונים, כן. עד שככה נכנסים לעניינים. ואז בוחרים, או שאני רוצה לקחת את זה 4,000 שקל בחודש מספיק לי, אז תעבוד השעה, שעתיים, לפעמים יותר, לפעמים פחות. אתה רוצה יותר מזה, אז כמובן שגם אפשר לעבוד 6-7 שעות, ולפעמים יותר, ולפעמים כמעט בכלל לא. הייתה לי חופשה ברומניה, שהייתי עם המשפחה לפני שנתיים, שהיה לי זמן לעבוד, טיילנו כל היום, משמונה עד שמונה טיילנו, אז קמתי בשבע, עשיתי לי כוס תה, אני תה, לא קפה. אז עשיתי לי כוס תה, 7:30-8 עבדתי על האפילייט, הלכנו, חזרנו, אני גמור מעייפות, 8:00-8:30-9 עבדתי עוד קצת, שעה וחצי ביום עשיתי 42,000 שקל באותו שבוע. אוקיי, כסף קטן מה שנקרא. אבל שוב, אני בניתי את התשתית לפני. זה לא שיכולתי סתם ככה לקום בוקר בעיר אחד ולעבוד 1:30 ולעשות מיליונים. זה עניין של תהליך ובנייה. זאת אומרת, כשיש תשתית טובה, אז כן. אחר כך הכל הולך הרבה בדיוק, יותר קל. בדיוק. ובתשתית צריך להשקיע את הלימוד ואת הזמן. נכון, ואת העשייה, את הפרקטיקה. את העשייה, כמובן. אוקיי, שי סגל, תודה רבה. בשמחה, בשמחה. זה היה מאיר עיניים, זה היה מאוד מפתה ללמוד. גם אם אתם חושבים ששיווק שותפים זה לא בשבילכם, אתם הולכים ללמוד שם כישורים לעסק שלכם וגם לחיים. בהחלט. אז תודה רבה. תודה לך. תודה לכם, תחזרו אלינו בחצי שעה עגולה הקרובה, להתראות. נו, גם לייקים, תפרגנו. בטח, לייקים, לבבות, מה זאת אומרת? זה א' ב'. נותנים אהבה. נותנים אהבה, פייסבוק זה מקום של אהבה. זהו, כבר לתת לייק זה כבר לא... אנחנו כאילו מטפלים בכל אלה שלנו נותני שנאה במקלדת, אנחנו עושים את ההפוך, מביאים את האהבה במקלדת. באמת אין אייקון של, יש אייקון של כועס, נכון? כן, אבל זה לא שנאה. לא, זה כועס. כן. ויש יותר לבבות. זה הכי טוב. מצוין. אביב כתב, שי התותח. זה סמיילים משקפיים. שי התותח, זה נכון. יופי, אז אנחנו אמרנו שלום, ותגידי לנו מתי אנחנו סוגרים את השידור. בינתיים, שי, כל הקורס שלך עלה, נכון? כן. יופי, אז מי שרוצה ללמוד, יכול להיכנס אליו. יכול כבר להיכנס, ואגב, בשבועיים, שלושה הקרובים, אני גם אעלה עדכון, כי פייסבוק התקנו עכשיו את המנהל מודעות שלהם, אז אני עכשיו בעצם מפתח שיעור חדש שיראה את כל הסקירה החדשה. כן.